השם שלי דוב, מטה קשת. בחלקת תפוח הזאת הייתה נגיעות קלה של זבוב שנה שעברה, השנה נראה בגדול נקי. בחלקה אחרת צמודה לפה, חלקת קווין ג'יינט, נקטרינה קווין ג'יינט, הייתה נגיעות של אחוזים כבר, אחוז או יותר, נגיעות משמעותית שנה שעברה, השנה לא הייתה נגיעות, היה נקי. מה עשיתם שנה שעברה ומה השנה? לא היה טיפול במתקנים כאלה שנה שעברה, לא פה ולא בחלקה, היה סקסס, היה... ריסוס. ספרטה, ריסוס ספרטה, ריסוס רוגו, אם צריך, היו טיפולי ריסוס. השנה, אבל השנה, האמת היא שעכשיו נתנו תגבורת של סקססים, בזמן הזה התחלנו לתת סקסס. אבל עד, בוא נאמר, בקונג'ט... למה? כי שמענו שיש נגיעויות בכל האזור, וגם... אבל לא היה לכם. לא הייתה נגיעות, לא. כן, אבל בגלל חשש וזה, אז אמרנו כל המתן... מקדם פאניקה. כן. עכשיו, רק לציין, אבל יכול להיות גם שהשנה היא שנה עם פחות נגיעות של זבוב. זה גם קורה. כי יש לנו כמה מוקדים שאין מתקנים, באמת יש כמה מוקדים עם נגיעות קלים. יחסית לשנים אחרות, בלי מתקנים. יחסית אין הרבה במקומות... אז דווקא איפה שאין לכם מתקנים, אתם כן רואים נגיעות קלה. נגיעות קלה יחסית. אבל בשנים אחרות יש נגיעות, כן. בשנים אחרות הייתה נגיעות יותר כבדה, שלא היו מתקנים. אבל בינתיים זה מראה, זה נראה טוב בטיפול הזה. כמה יחידות לדונם? יש לנו בתפוח כ-10 יחידות לדונם, בנקטרינה, בקווין ג'יינט נתנו 15 יחידות לדונם, וביתר הנקטרינה נתנו 12 יחידות לדונם. וכולם עבר טוב? הספטמבר סנו הייתה נגיעות קלה של זבוב. איזה אחוז? זה לא אפילו אחוז. מעט מאוד. לא יודע להגיד אחוזים, אבל היה משהו קל מאוד. שכתפנו, את האחרים עוד לא כתפנו. 338 עוד לא נכתף. הקווין ג'יינט היה נקי, כמו שהזכרנו, ונראה. אני מקווה שה-338 יהיה בסדר. ופה בתפוח היה ממש די נקי. יכול להיות שאנחנו מתבלבלים גם בין אש לזבוב, גם זה יכול להיות לפעמים. יש פה הרבה אש? הייתה פה נגיעות קלה של אש בחלקה הזאת. כן, אש מאוד מגביר את הזבוב. אה. הוא מגביר. מגביר. כן, הוא גורם לפירות להיות יותר אטרקטיביים. אבל אם אין, זאת אומרת, אם יש אש והזבוב הוא כל כך נמוך, ברמה כמו שאתה מספר, אז זה פנטסטי. כן. טוב. הנה הבן של דבר.